שלום לכם. אתם צופים בתוכנית חיידק פוליטי. האורח שלי רצה רק תפקיד אחד בפוליטיקה, להיות שר חינוך. הוא מוסמך לרבנות, הוא מחזיק גם בתואר במשפטים, וחושב ששינוי דרך הלמידה בישראל יוביל למצוינות שהולכת ונעלמת במקומותינו, וכה חסרה בעצם. הוא מעיד על עצמו שזו משימת חייו. אך בלילה, בלילה, הוא חולם על אוכל, לא על חינוך. שלום לשר החינוך שי פירון, הרב שי פירון. שלום לך, מה? אז כשאומרים לך, אתה תמיד מקפיד שיקראו לך שי. לא כבוד הרב ולא שר החינוך. למה זה? צניעות? זה לא צניעות. אם הייתי צנוע, אז לא היה אכפת לי שיקראו לי הרב. זה בגלל שאני לא רוצה לא להיות צנוע, ואני פוחד שכל ההסררה הזאת תביא אותנו למקומות אחרים, אז זה מזכיר לי כל פעם ש... זאת אומרת, צריך לשמור על... כן, צריך לשמור על העניין הזה. אשר אתה ב... קודם כל, אני מברכת אותך פעם ראשונה בערוץ הכנסת, מאז שנבחרת להיות שר, ואנחנו רוצים קצת ללמוד על שי שאולי אנחנו לא מכירים. קודם כל, אולי תעזור לנו. מה, יש איזה משהו שאנחנו לא יודעים עליך, ואתה היית רוצה שנדע? קודם כל, אני לא רוצה שתדעו עליי יותר מדי ברמה האישית. למה? לא, זה החיים הפרטיים שלי, אבל אני חושב ש... אני... קרוי על שמו של שי עגנון, ואני חושב שהדבר הזה דבק בי מאוד. מחייב. כן. אנחנו שני אחים, שי ושירה, על שם הספר, כן. אמא מורה לספרות באופן יוצא דופן. וזה יצר מצב שאני חושב שהדבר הכי חשוב בחיי זה ספרים ולמידה. הרבה מאוד שנים למדתי תורה, משפטים וכו'. זה ספרים, למידה, קריאה, זה משהו שהוא מעורר את כל החושים ומייצר אצלי. אין רגע שאני לא עם ספר. ומוזיקה, אני מנגן הרבה מאוד, עכשיו קצת פחות. גיטרה, פורט על גיטרה גם. גם על גיטרה, גיטרה, טופים, בוזוקי, גיטרה חשמלית, מנסה כל מיני דברים. למדת? או שזה לימוד עצמי סוג של? לימוד עצמי ברובו, אבל אני חושב ששני הדברים האלה, הקריאה והמוזיקה, הספרים, הלמידה, חוויית הלמידה כדבר שהוא מכונן חיים, והוא בעצם חלק כל רגע מחיי, והמוזיקה... זה מתמיד היה? גם כשהיית ילד קראת הספרים? כן, אבל זה התחיל בצורה נורא מוזרה. אמא הכריחה אותי לקרוא כל יום ערך באנציקלופדיה מכלול. היה פעם דבר כזה. טוב שלא אביב או העברית. כן, נכון, נכון. דווקא עברית היה יכול אולי לתת לי בנפיט יותר גדול, אבל הייתי קורא כל יום ערך. וקראתי כל מיני ספרים, אני זוכר בגיל די צעיר ש... בזכותה של אמא, אנה קרנינה וכל מיני כאלה שעשו לי... זאת אומרת, ישר לקלאסיקות, הכי קלאסיקות. ישר לקלאסיקות, והחטא ועונשו, וכל מיני כאלה. כן, נזכיר שגדלת בבית חילוני. נכון. מסורתי חילוני, לא דתי. אבל מבחינת אמא, נגיד, לקרוא השביעה הסודית, כמו שקראו חבריי, זה היה... לא חסם בה, חסם בה דווקא, זה בסדר. חסם בה, כן, חסם בה, כן. יש לי עד היום עם חתימות של יגאל מוסינזון משבוע הספר. ואולי גם קרל מאי. קרל מאי, אני חושב שדבר הכי מסעיר שגרם לי לעסוק בעצמי, דווקא היה הספרים של איין רנד. דווקא העיסוק בטוב ורע, ומה זה אדם, ואחד המקומות וזה התחנות... וזה כל כך מדכא, הספרים נכון, של המדכאים. אבל שם היה מקום שבו קיבלתי נורא הכרעה לחפש טוב. אגב, איזה מהם הספרים? אנקת גבהים? אנקת גבהים הייתה מאוד חשובה בעיניי. כן, זה בעצם היה, לדור שלך, גם לדור שלי, זה היה אחד המכוננים לצד הספר של פנחס שדה. נכון, ואז הגיע בגיל 17-18 זן ואומנות החזקת האופנוע, שהיה משהו מאוד... זה קצת יותר מוכר, זה בסוף שנות ה-70. כן, טוב, מה לעשות? כן, אתה צעיר יותר. ככה התחיל. אבל זה, כל שלב בגיל יש איזשהו ספר, אחר כך יש את ניטשה, קוראמר זרטוסטרה בתקופה מסוימת, וכמובן בתקופת הישיבה, תלמוד וכתבי הרב קוק וסולובייצ'יק וסולובייצ'יק. מתי גילית אצלך, בעצמך, את הצורך בעצם לעבור לצד השני, כלומר מחילוניות, לא גמורה, אבל מחילוניות לדת? אני לא חושב שעברתי אף פעם, אני חושב שהיה איזה רצף כזה, לא היה איזה רגע, תמיד אני אומר, לא היה משבר, אף אחד לא כעס עליי, לא חטפתי מכות, לא התעללו בי, ולא חוויתי חוויה עם מוארת ששמעתי קול. היה איזשהו תהליך. היית ילד מקובל בכיתה? מאוד, כן, אבל סבא וסבתא, שזה קשור למשהו שאני אראה לך אחר כך, אבל סבא וסבתא שהיו ניצולי שואה, גדלתי אצלם שנה אחת. שההורים נסו מעבר להם לאיזה שליחות. כן. וסבא הלך לבית כנסת בכל ערב שבת ושבת בבוקר. בעולם אחר מהעולם שאנחנו חיים בו היום, בעולם שבו הולכים לבית כנסת בערב ובבוקר, ואז חוזרים הביתה ושומעים פרקי חזנות כבקשתך. היום ב-2013, כאדם דתי כרב, לחשוב על זה שפעם שידרו ברדיו בשבת פרקי חזנות כבקשתך, והיה מישהו שהקשיב לזה, זה נשמע... אבל בעולם המפויס ההוא, שגדלתי בו, שלא היה... שיכלו לחיות עוד ביחד. ביחד. וסבא חזר מהשואה כופר, והיה חסיד ויז'ניץ לפני השואה,
והוא בנה בית בחיפה שלושה רחובות מתחת לקריית ויז'ניץ. כלומר, לא שמה, אבל קרוב. אבל קרוב. וראיתי צלויות בית הכנסת, והוא מספר, הוא כבר נפטר, הוא סיפר שהייתי לוקח סמיכה ומשחק עם טלית, כאילו, בגיל מאוד צעיר. ואחר כך הייתה תחנה שנייה, שהייתה תחנה נורא מצחיקה. אמא שלי שהייתה מנכלית רשת משלב, רשת שכבר לא קיימת. רשת חינוך כמובן. רשת חינוך, הייתה קרייריסטית בתקופה שזה לא היה כל כך מקובל. והיא חיפשה את הבית ספר שלא עוברים כביש. והבית ספר היה ממלכתי דתי. אז היא אמרה, לא נורא, אליך, ממלכתי דתי, ידע קצת, לא נורא. אז גם בממלכתי דתי לא הקפידו שכולם יהיו דתיים בשומרי שבת. נכון, אז הלכתי לבית ספר ממלכתי דתי בבת ים, בית ספר ציפורי, ובכיתה ד' דפקו בדלת בכיתה. זה נורא מצחיק, כי המורה הייתה המורה אהובה פירון, אשתו של הרב פירון. עד היום שואלים אותי, אתה בן של הרב פירון? התשובה היא לא, אבל אשתו זכרה לבחר. הרב פירון שהיה רב צבאי ראשי. רב צבאי ראשי, הייתה מחנכת שלי. ואז באו להגיד, בואו לבני עקיבא. בואו לבני עקיבא. ואני אומר, זה נורא מעניין, אבל במשך 4-5 שנים הלכתי בבוקר לים, חזרתי הביתה, התקלחתי, כמובן הגענו לים ברכב וחזרנו, התקלחתי והלכתי לבני עקיבא בתפילת מנחה ועמדתי במפקד ושרתי ידכים לכם שלוחה, נוער, החביב וכו'. ואף אחד לא נדע, יזיר לכם כוכב תורה, ואף אחד לא אמר לי, תלך מפה, תבוא מכאן. ולאט לאט, בתהליך כזה, לאט לאט לאט. בר מצווה כבר עשית. בר מצווה לא, דווקא בר מצווה עשיתי, אבל עדיין לא הייתי בחור דתי לגמרי, אני זוכר... אתה זוכר את ההפטרה שלך? אני זוכר את ההפטרה, ואני זוכר את המורה שלי. אתה יודע להגיד לנו אותה? אני אגיד לך אותה, אבל אני אגיד לך לפני זה משהו שהוא בעיניי הרבה יותר מדהים. אני הלכתי ללמוד, אני עליתי לתורה בפרשה שהיא בכלל לא הפרשה שלי. כי לא ידעתי את התאריך העברי של דתי, אמא שלי לא ידעת את התאריך העברי. תעודת זהות פותחים. לא, אז לא היה כתוב, היה כתוב 25 לינואר. אז הלכתי למורה מלמד, אריה תיאורי זכרו לברכה בבת ים, והוא... שאל אותי מתי נולדתי, אמרתי לו 25 לינואר, אז הסתכל 25 לינואר באותה שנה, יצאה שבת פרשת תרומה, עליתי לתורה בשבת תרומה, לימים כשגדלתי והלכתי לחפש, וברגע שאני בכלל בפרשה אחרת, ואני כל כך שמח שלא ידעתי את התאריך העברי, כי את הפרשה האמיתית שלי אני לא אוהב, ואת הפרשה, משפטים, הכל שם, וזה, יצא לי תרומה, מעט כל איש אשר ידבנו לי בו, תיקחו את תרומתי, אז אני מודה לאל, שאימי לא ידעת את התאריך העברי. אבל עוברים את זה גם בשירה, נו. נכון, אני אגיד לך תכף, אבל הדבר, זה סיפור המדהים, התיאוריה הזה לימד אותי את כל ה... את כל את כל המפטיר ואמר לי בצורה נורא טקסית להגיד כל עמודי החצר סביב מחושקים כסף וכולי וכולי והביא לי סידור מתנה עם אותיות מאירות עיניים ונפרדתי ממנו הרגשתי שהוא עשה לי המון אבל נפרדתי ממנו לימים פתחתי ישיבת הסדר וביום הראשון בפתח תקווה אני נכנס לבית המדרש ביום הראשון ואני רואה תלמיד שהגיע לפני הזמן ויושב ולומד ניגש שם שואל אותו, אנחנו רואים לך איתי, איזה איתי, אתה תהורי. שואל אותו, מה, אריה הוא סבא שלך? וככה נסגר המעגל, אני הייתי תלמיד של הסבא, עוד בטרם בכלל ידעתי מה היא תורה, והנכד שלו היה תלמיד שלי בישיבה. באיזשהו רגע במהלך הסוג של חזרה בתשובה, למרות שאתה אומר שזה תהליך רצף, כן. מאוד ברצף הזה, היה איזה רגע שזה היה קשה ואמרת, אוי, נחזור לנסוע בשבת לים? יש את הרגעים האלה? אני אגיד געגוע? משפט, אני אגיד משפט נורא קשה. אוקיי. איש אמונה שלא קשה לו כל יום, גם 30 שנה אחרי, ולא מנהל על עצמו דיאלוג של בחירה מחודשת, זה כמו זוגיות, והופך את הדתיות שלו להיות שגרה, הוא אדם שאני מרחם עליו. הדתיות שלי והאמונה שלי היא משהו מאוד אקטיבי ומאוד עמוק. אני חושב שאחד הדברים שאני מתמודד איתם כל הזמן זה שאלות ותהיות. אני לא רואה את עצמי אדם דומה לאתמול ולא ללפני שבוע, ואני כל הזמן מנהל על עצמי דיאלוג דתי, ולכן אני חושב שהשאלה היא לא רלוונטית אצלי. לא, ענית. כל יום אתה במאבק כזה, כל יום, כל יום, מדי יום, מחודשת, נכון. כל יום. כל יום אחרי מודה אני, אתה אומר לעצמי, רגע, מה אני... מודה אני זה דווקא דבר שקל לומר, כי אני חושב שאת כל הסיבות להגיד מודה אני, אבל אני חושב שאדם אמוני עמוק, שבאמת מנהל, כשהוא עובר חוויה של פטירה, ולא מנהל דיאלוג של טוב ורע וצדק, וכשהוא רואה את מצבה של מדינת ישראל, ולא עוסק על בחירת ישראל בשאלות עומק, וכשהוא מתעסק עם שאלות של מעמד אישה, ולא עומד בשאלות האלה מול העולם ההלכתי שלו, אדם שלא מנהל כל הזמן דיאלוג עם העולם הדתי שלו, הוא עולם אומלל. אצלי, אמונה זה אדם שמצליח לתפקד למרות הספקות. אבל אתה רב, ואתה מחנך,
והיית עמדת בראש ישיבה, ואיך אתה חי בנוח עם מדינת ישראל שמדירה נשים, שאין שוויון זכויות לנשים, שנשים מסורבות גט כל כך הרבה זמן, כל כך הרבה שנים, ובעצם הרבנים והממסד הדתי לא עושה שום דבר כדי לגרום לשוויון בתחום הזה. הולכים לשוויון בנטל על הצבא, אבל לא עושים שום שוויון בנטל לגבי נשים. קודם כל בוא נתחיל ונאמר שחלק מהבעיות של הדרת נשים לסוגיהן, אם קיימת, היא לא תלויה רק בעולם. אם קיימת? לא, אני אסביר למה אני אתכוון. לא קיימת רק בשל ההקשר הדתי. בוא נזכר מתי נשים התחילו לבחור בארצות הברית. זה לא היה לפני כל כך הרבה שנים. כן, אבל פה מרגע שקמה המדינה היה שוויון. אני רוצה לומר שסוגיית הפערים בין גברים לנשים, בתעסוקה, בשורה ארוכה של דברים, היא לא קשורה רק לעולם הדתי. לעולם הדתי יש מספיק בעיות, לא צריך להעמיס עליו גם את מה שלא חלק ממנו. כן, אבל ראוי גם להעיר את זה. אבל בהקשר לשאלה הדתית, אני חושב שהמנהיגות הרוחנית בישראל לא תופסת מספיק עד כמה עיסוק בסוגיות של שוויון הוא דרמטי להאדרתה של האמונה הדתית והצבתה במרכז השיח הישראלי, ואני חושב שאנחנו לא עושים מספיק. כי מה, כי הדת כן עושה שוויון? יכולה. כי מיכל בת דוד כן עלתה לתורה והתעטפה בטלית? כי זה פונקציה של ההבחנה בחלק מהמקרים, לא בכל המקרים, בחלק מהמקרים, למשל בסוגיה של כפיית גט. יש להלכה היהודית כלים שבאמצעותם ניתן לכפות גט. צר לי שרבנים במאה ה-21 לא מפעילים את זה, שהם לא מספיק אמיצים. הם אמיצים מאוד, אפרופו שוויון בנטל, לזעוק זעקות כאלה ואחרות, וזעקת העשוקה, שבעיניי היא זעקה קשה יותר, נוגעת יותר וכואבת יותר, אני במקרה היום עומד להופיע בכנס שעוסק בנושא העגונות. אני חושב שיש פה חוסר הבנה עמוק, חוסר הבנה עמוק, עד כמה מקומה של האישה בתוך החברה הישראלית קרדינלי להתבססותה ולמקומה של הדת והאמונה בחיים הציבוריים שלנו. עד כמה אשתך ברוריה היא דומיננטית בחיים שלך? עד כמה מקומה הוא מרכזי? והאם היא גם מסתכלת בערוץ הכנסת לראות מה אתה עושה שם במליאה? קודם כל אשתי לא מסתכלת לראות מה אני עושה במליאה. היא מסתכלת שהיא מתגעגעת ולצערי אני לא נמצא מספיק. אז יש לה סיבות להסתכל. אשתי דומיננטית בעיקר מפני שיש לה חיים מאוד מאוד עצמאיים ומפני שיש לה דעה מאוד חשובה. גם היא עוסקת בחינוך, אז בכלל גם בנותיך עוסקות בחינוך. אחת מבנותיי מחנכת, בת אחרת עוסקת בשירות הממשלתי. ואני חושב שהמקום של אשתי בחיי הוא בעיקר העובדה שאני חי במקום שבו יש דיאלוג מתמיד וחיפוש של איזושהי אמת משותפת. כן. ובעיקר התמודדות מאוד עמוקה על איך אנחנו עושים את משפחה טובה. אנחנו רואים עכשיו את התמונה שלך עם הילדים ועם שתי נכדות מתוכה. לא כל הילדים, חלק מהילדים. חלק מהילדים. אז בוא תספר לנו מה רואים בתמונה. רואים בתמונה הטבעית ברוריה, נכון, ורואים מצד שמאל את גל שהוא חתני ואת עמית שהיא נכדתי הקטנה. מעליו רואים את אביה שהוא בני וחייל בצהל. משרת ביחידת מודיעין. רואים את, על הרצפה את שחר, שהיא נכדתי הבכורה, את אור, שהיא ביתי הבכורה, את נאור, שהוא בני השישי, את נאור הוא ילד אומנה שאימצתם. נכון. את נועם, שהיא בכיתה אחת, את הדס, ביתי השנייה, שמוסתרת על ידי מחנכת, שמוסתרת על ידי אוריה. חסר איתן בני וחיים חתני. משפחה לתפארת. התחלנו, רק התחלנו. רק התחלתם, אתם ממשיכים. שלוש נכדות ועוד היד נטויה, כלומר, אם ככה אפשר לקרוא לזה. איפה הכרת את אשתך? בחדר בפנימיה, בישיבת מרכז הרב שלמדתי, שני בחורים, יום אחד באו ואמרו לי, תשמע, אנחנו מכירים מישהי שהיא הייתה קומונרית בבני עקיבא בפתח תקווה, ואנחנו ממש מציעים לך להכיר אותה. בן כמה היית? בן 21, 22. ילד, כן. אמרתי, וואלה, וזה, התקשרנו, נתנו לי את הטלפון, נפגשנו. בסוף הפגישה החלטנו שאנחנו ניפגש עוד פעם כדי שנסביר אחד לשני למה זה לא מתאים. וההסברים לא היו מספקים. ואיך הצעת ניסויים? לא, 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 לא עברו מסוקים ולא קראתי. לא, יצא, לא יודע. לא כתובת אש בשביל. על הרצף. על הרצף, על הרצף. על הרצף. על הרצף. התגלגל. התגברת. אחרי שנה התחתנו. אחרי שנה כבר התחתנו, ובטח בגיל 25 כבר היית אב. לא, בגיל 23 הייתי. כבר היית אב. אבל כמובן שצבא. הייתי בצבא. ברור. מסגרת הסדר מרכז הרב. כן. וזה מעביר אותנו ככה בצורה די חלקה. אתה יודע מה, לפני כן, אתה הבאת תמונה. לפני שאנחנו עוברים לחלק הפוליטי של התוכנית, אני רוצה שתראה לי את התמונה שהבאת איתך. תראה, אני התלבטתי מאוד, אמרו לי להביא חפץ וככה, התלבטתי מאוד מה להביא. למצלמה כדאי. המצלמה ככה, אוקיי. אז זו תמונה נורא מוזרה, לא מבינים מה רואים בה, זו תמונה ישנה מאוד. יציב לחזיק, כן. התמונה הזאת צולמה בצ'רנוביץ.
רומניה. רומניה. והתינוקת נמצאת כאן בידיים של האישה הזאת, סבתא שלי, והיא היחידה ששרדה מתוך כל האנשים שנמצאים בתמונה. את השואה. וזאת התמונה היחידה שנמצאת בחדר העבודה שלי, בבית. איתך לאורך כל הדרך. איתי לאורך. אני צריך לזכור תמיד מה מוטל עליי. מה בעצם, מה אנחנו עושים פה, מה הסיפור. והדבר הזה... זה מרגש בך... אותך, כן, כאילו... כן, גם היום, כן. גם היום. תדעת, יש לי תמיד, אני מחפש דברים שהם... למה זה קורה לך לדמוע? כי אני חושב שאם סבתא שלי הייתה חושבת על המשמעות הזאת, שתהיה מדינה ויהיה חברה ויהיה חינוך ויהיה צבא ויהיה תעשייה ומדינת ישראל, זה היה בתמונה הזאת ובאנשים שנמצאים מסביב, זה היה לא סביר. ולפעמים אנחנו שוכחים, אנחנו מתמלאים בציניות ובביקורת ומדברים כמה רע כאן ועוסקים כמה אנחנו לא מוצלחים ומסתכלים כל הזמן החוצה. אז אני נמצאת לי מעל, יש לי שני דברים שאני אוהב להסתכל עליהם, התמונה הזאת שנמצאת בחדר העבודה שלי בבית, ובמשרד שלי יש מאחורנית את הגיליון של העיתון מה-30 בנובמבר 47, הכותרת של העיתון הייתה מדינה עברית קמה. 33 נגד, 33 בעד, 17 נגד, 10 נמנעו עם רשימת העניינים. וכשאני נכנס למשרד הבוקר ואני רואה את הכותרת עוד מדינה עברית קמה, אתה זוכר למה פחות, אתה שם? אני למה זוכר אתה למה פה שם, במשקל? וקצת פחות ציניות, ודי, די, אפשר לעשות טוב, ואפשר לקדם, ואפשר לטעות, אני טועה דרך אגב, אני עושה לא מעט טעויות. מי שלא עושה לא טועה, המשקל הנדוש, אבל הוא נכון. אבל זה חלק מהסיפור, ואני חושב שאנחנו שוכחים את זה, לצערי. אתה יודע, אני, אם מותר לי לצטט, אני רוצה לדבר איתך קצת על הפגנת החרדים, גיוס חרדים, חוק השוויון בנטל. נחום ברנע כתב בידיעות אחרונות ביום השבוע, שהוא היה בהפגנה והוא הסתכל והוא ראה כמה מתוך מאות אלפים שם לא יהיו חתני פרס נובל, ולא יהיו רופאים, ולא יהיו דברים אחרים, ולא יהיו אפילו אלופים בצהל. את זה אני מוסיפה, כי הם מבדלים את עצמם, והם לא רוצים בעצם להיכנס אולי לתוך החברה. אתה מרגיש, אתה מרגיש את הפספוס הזה גם כאיש חינוך? תראה, אני חושב שנחום צודק בתחושה וטועה בעובדה, ואני רוצה להסביר איך אני מנתח את ההפגנה של אתמול. תראו, מה שקרה אתמול, מעבר לעובדה שזה אומר שכנראה חוק השוויון בנטל הוא חוק בעל ערך, משום שאם הוא היה חסר ערך, לא היו למעלה מ-300, 400, 500, בוא נעזוב כרגע את העניין הזה, 1,000 של אנשים יוצאים החוצה וזועקים זעקה גדולה ומרה, כפי שכותרות העיתונים החרדים אמרו אתמול. כנראה שמישהו מבין שקרה משהו, אני רוצה להגיד מה קרה. הדבר החשוב מתרחש בעוד שבועיים. בעוד שבועיים. בעוד שבועיים מתרחשת דרמה. הדרמה אומרת כך, יחוקק החוק, ומהרגע הזה, כל התלמידים מעבר לגיל 22 שנמצאים בישיבות, חופשיים לצאת מהישיבה. לא משרתי בצבא. אבל יכולים ללכת לעבוד. Okay. יכולים לצאת מהישיבה, הם כבר לא נמצאים בישיבה בכפייה. יישארו בישיבה, ופה אני חייב לומר מהמקום שלי, אני חושב שתלמידי חכמים זה חלק מחוט השדרה של הקיומי של מדינת ישראל. יישארו אלה שבאמת רוצים ללמוד תורה. קדומה, 1,700, 3,000, כמה שלא יהיה, שילמדו תורה, כי לימוד התורה זה גם ערך. זה גם ערך, אצלי זה ערך מאוד משמעותי. בכלל. אני רוצה להגיד יותר מזה. אני רוצה לומר שלימוד התורה ישתפר כשאנשים האלה ייצאו החוצה. משום שאני חושב שמי שחווה לימוד תורה... הטובים יישארו. אני חושב שמי שחווה חוויה של לימוד תורה יודע שזאת חוויה כמעט לא אנושית לשבת 17-18 שעות ביום. אני ישבתי 16-17 שעות ביום, ואני יודע כמה זה קשה. וזה זכור לך כסיוט? לא כסיוט, אבל אני יודע שהייתי יוצא דופן, ואני יודע שהייתי צריך להיאבק על זה, ואני יודע שזו הייתה חוויה שמאוד חשובה לי, ואני יודע שהיו לי הרבה מאוד משברים, אבל ידעתי שזה הדבר שאני רוצה לעשות אותו. ועשיתי אותו כי ידעתי שאני גם רוצה להתעסק בזה כל חיי, בחינוך, ברבנות, באופן כזה או אחר. וכמובן שירדת בצהל, זה לא קשור. אבל כשבא מישהו ואומר, לי מגיע פטור מהצבא מעצם יהודי חרדי, לא מעצם יותי תמיד חכם. לא מ... אתה גוזל ממנו את האישיות שלו, אתה גוזל ממנו את האופי שלו, וזה בעיקר קורה בגלל הדבר שהוא הכי הכי מרכזי בשיח שלנו, דיברנו על זה פעם, וזה הפחד. החרדים לא מגינים בשום צורה שהיא לימוד התורה. הם לא מגינים על לימוד התורה. הם מגינים על הקהילה. אבל הם טוענים שהם מגינים על העם היהודי ועל מדינת ישראל, בעצם התפילות שלהם. אז זה מישהו מפריע למישהו להתפלל וללכת להיות רואה חשבון? מישהו מפריע למישהו ללכת ללמוד דף יומי בשעה 19:00 אחרי שהוא עורך דין? אני דרך אגב רוצה שיהיה ברור. הדבר האחרון שאני רוצה שיקרה זה שהחרדים יפסיקו להיות חרדים. חרדים הם קהילה חשובה, ולכן המסר היום צריך להיות מסר אוהב ומחבק, לא מסר של לימוד ולא מסר של תמונות ניצחון ולא מסר של הכרעות. המסר אומר כך, א', צריך לשמר את לימוד התורה, מי שמתאים להיות תמיד חכם בישראל יעשה את זה. אבל שאר האנשים יישארו חרדים ויצטרפו לחיים. ישמרו על אורח החיים שלהם, אבל ייקחו. ופה מגיע המשפט שאני אומר אותו בזהירות רבה, ואני מקווה שאני אסלח לעצמי אחרי שאני אומר. אני חושב שהחרדים ייתנו את הדין בהיסטוריה היהודית, על כך שבגללה מדינת ישראל הייתה פחות יהודית.
משום תסביר. שאם הם היו מתארים בתוכנו, את יודעת, נחמה, בואו נגיד את זה באופן פשוט. את אישה, אני מכיר אותך פעם שלוש אישה, אני אימה ונחמדה. נגיד שמחר בבוקר אני אדם דתי ואנחנו חיים ביחד, אז אנחנו צריכים להסתדר. זאת אומרת, אני אוותר על זה, אתה תוותר על זה, אנחנו צריכים לחיות. אם החרדים היו מצטרפים לחיים, היה נוצר פה שיח הרבה יותר עמוק, ומדינת ישראל הייתה הופכת להיות מדינה הרבה יותר מסורתית. הבדלנות החרדית והתמונות שראינו אתמול מרחיקה את היהדות מהפרהסה של מדינת ישראל. ולכן אני כואב את הכאב הזה, כי אני חושב שחיבור של החרדים במדינת ישראל ימשרת את האינטרס החרדי. חזר איזה חזון איש. החזון איש איננו היום כדי שינסה לקדם. הביחד הזה הוא האינטרס היהודי של מדינת ישראל. מה שאתם עושים זה לא יהודי. זה הנקודה המהותית בתוך כל הסיפור הזה. ולכן אני חושב שכשאנשים יצאו לעבודה ומפגשו את הנחמות, כל אחד במקום העבודה שלו, ויגידו, וואלה, אפשר לדבר, אחלה מדברים, והילדים ייפגשו, אז הם יחזרו הביתה, וינהלו אורח חיים חרדי, אבל הם כבר לא ירצו להיות עניים כל כך, והם יגיעו למסקנה שהשכלה זה דבר חשוב, יתחיל פה תהליך, וכל הדיון הזה על מכסות, ומה יקרה ב-2017? ומה עם העונש הפלילי? אתה שלם עם זה? לא רק שאני לא שלם עם זה. אתה לא שלם עם זה. לא רק שאני לא שלם עם זה, אני נעלב מעצם מעלת השאלה אם אני שלם עם זה, כי זה בעיניי פגיעה בחרדים. למה החרדים חושבים... אז למה המפלגה שלך הייתה את זה? אני אומר משהו יותר חריף. אוקיי. עצם העובדה שמישהו חשב שלא מכילים, חוק שמכילים על כולם, גם על החרדים, אוקיי. הוא אלבון לחרדים. מה זאת אומרת? למה, הם רוצים דמוקרטיה בערבון מוגבל. ברור. אוקיי. אז לכן אני בכלל לא מבין את השאלה. נעבור לחינוך. אהבת חייך. נכון. נכון, שנים כבר ארוכות. בעצם התחלת עם חינוך להמונים, חוץ מזה שהיית ראש ישיבה, כשנפגשת עם דוב לאוטמן בתנועה של הכל חינוך. משם הכל, משם התחיל הרצון הזה לשפר את החינוך כפי שאנחנו מכירים אותו? זה התחיל בקטן יותר בוועדת דוברת, שהייתי חבר כן, בה. כן, אבל זה מזמן, מי זוכר. שזה היה נורא מעניין. אבל דוביק מקבל... לאוטמן, שאנחנו רואים את כן. מאחוריך שם על המסך. אז אני אומר לך, דוביק, זה מעניין, אני כל הזמן אומר תמיד שיש לי איזה מין אמונה כזאת דמיונית, שכשאדם נולד והוא יורד לעולם, הוא מקבל תרמיל. תרמיל נסתר. הוא מכניס לשם אנשים, הוא בא להשלים איזה משהו טונים החרדים. כן, חפצים כאלה שהם האנשים שלך, ודוביק הוא אחד מהאנשים שאני נוסע על גבי כל יום, כל שעה. זאת אומרת, זה אחד מה... אבל באהבה ולא לא מרגיש את הכובד, כמובן. השיחה הראשונה עם דוביק הייתה מדהימה. התקשרתי לה אחרי ששלמה דוברת חיבר בינינו, ואמרתי לו, שלום, מדבר שי פירון. אז הוא אומר לי, אני כבר המון שנים לא דיברתי עם רב, לא על מצות או על איזה תרומה למשהו. וככה היה קבלת הפנים, ואני נורא, דוביק היה אדם מאוד ישיר בחביבות, אבל מאוד ישיר. ונפגשתם. ואז נפגשנו, ואני יכול לומר, אני יודע שאבי לא נפגע מזה, שקניתי לי כמעט אבא. היה לנו ארבע אבל לא רק שנים. זה, אנחנו, אני, מאחר ואני מכירה גם את הסיפור, אחרי שנפגשתם איתו, אתה היית משוכנע שנפרדו דרככם, למחרת הוא מראים לך טלפון, למה עוד לא התחלת לעבוד? נכון. למה לא התייצבת הבוקר לעבודה? נכון. וככה התחיל הרומן נכון. ביניכם. נכון. עכשיו, אתה כשר חינוך, יש לך המון תוכניות, גם קיבלת ציון בסקר של פגושת העיתונות, מקום ראשון בוגי יעלון, תמיד שר ביטחון מקבל את הציון הגבוה ביותר, אתה מקום שני עם 5-14, ובמקום האחרון, השר שלך, יור המפלגה שלך, שהתעקשת להיות מספר 2 שלו, יאיר לפיד, עם ציון של 4 או משהו כזה. זה שאלה או סיפור? אני שואל, אתה יודע, אל תעשה את עצמך. כאילו, אני מצפה ממך לתגובה קצת יותר מזה. קודם כל אני אגיד לך משהו. אחד, אני לא מחזיק מהסקרים האלה, באמת, אמיתית, אמיתית. אני חושב שאנחנו... שזה טוב לך, אתה לא... מתי אתה כן מחזיק מהם? משני הכיוונים. אני חושב שאנחנו צריכים... גם דרך אגב ברמת יש עתיד לבחירות. מה? לא אמרת יש? לא הסתכלת על התוכנית ואמרת יש? א', התוכנית שודרה בשבת. לא משנה, אתה ראית את זה ביום. מישהו טרח להגיד לך. לא, ידעתי מראש. ידעת מראש? כן, צלמתי לסינק, אבל... זה כל כך לא חשוב שהצטלמת לתוכנית. אני אגיד לך, בוא, את רוצה שאני אגיד לך... לא סתם, זה היה בציניות, כן? זה בסדר. אני חושב שצריך להיזהר מחוויות שגרומות לאדם לשכוח את המטרה, והופכות אותו להיות יהיר מעבר למה שמותר לו כדי שיוכל לתפקד. אני מאוד שמח... רגע, אני מאוד שמח שהציבור רואה את הדברים שאנחנו עושים כמו שהם, אבל אני בעיקר מוכוון מטרה. אני אמרתי הרבה מאוד דברים, עוד לא הוכחתי מספיק, חובת ההוכחה היא עליי, יש לי שנה מאוד קשה ומאוד דרמטית שבה אני צריך להראות איך המילים הופכים למעשים. אני הרבה יותר חרד ומתוח מאשר שמח ורגוע. זה לגבי העניין הזה. עכשיו לגבי העניין השני. אני חושב קודם כל שברמה המהותית שר אוצר הוא תפקיד כפוי טובה במהותו.
בעיקר אם אתה מדבר... זה טיעונים לעונש, אתה מכיר את זה בשפה המשפטית, אתה משפטן. לא, אבל אני רוצה... זה טיעונים לעונש. אני הולך להפתיע אותך. אוקיי. יש ביטוי בחזל שנקרא, שאין אדם מתקנה בבנו ובתלמידו. בפוליטיקה אני בוודאי תלמיד שלי יאיר לפיד, ולא... אני יכול לומר... אתה חושב שהוא יהיה ראש ממשלה? כן. אתה רוצה שהוא יהיה ראש ממשלה? כן. אתה תישן בשקט כשהוא יהיה ראש ממשלה? כן. וכשביבי ראש ממשלה? אם לא הייתי ישן בשקט שלו, לא הייתי שר. נתניהו ראש ממשלה כרגע, אני ישן מצוין. אני חושב שהוא ראש ממשלה דרך אגב מצוין. אני ישן מצוין, הכל בסדר, אבל אני חושב שיאיר לפיד בתהליך... במדינה שאתה חי בה, הכל בסדר. לא, במדינה שאני חי בה, יש הרבה דברים לתיקון ושיפור. אבל זה תהליך, יאיר לפיד. אנחנו דקה לסיום. אתה שר חינוך, יכולנו עוד לדבר איתך על חופש בישול, חופש בישול. תמיד, ישר הלכתי לאוכל. חופש דיבור. זה כמו שאצלנו אומרים בבית, במקום למידה משמעותית, אכילה משמעותית. כן, כן. על ספיר סבח, על אדם ורת, על אלף ואחת דברים, על הפגנות והשד יודע מה. אני רוצה לשאול אותך, בעוד 4 שנים אם הממשלה הזאת תישאר על קנה, תמלא את מלוא ימיה, מה היית רוצה שישאר אחריך כשר חינוך? הדבר האחד, המרכזי היחיד אפילו. שמורה זה המקצוע הנאצל, החשוב והמרכזי בחברה הישראלית. זהו. מספיק שמעמד המורה, הרבה דרכים, אבל מספיק שמעמד המורה. אני מציעה דבר ראשון, להכפיל להם את השכר. זאת אופציה אחת מאוד חשובה, משם. משם זה מתחיל. והלימודים, הלימודים יתחילו השנה ב-1 בספטמבר? חכי, זה עוד כמה ימים. תן לנו משהו. עוד כמה ימים. לא קיבלתי את המלצות הדוח. אבל אתה מבחינתך, אתה רוצה 1 בספטמבר. אני מבחינתי רוצה לקבל את המלצות הדוח. או, נהיית פוליטיקאי. באמת לא קיבלתי. אנחנו סיימנו. תודה רבה שבאתם. העיקר שיהיה חינוך טוב. העיקר שיהיה חינוך טוב. ואנשים טובים. לזכור מאיפה שבאנו. אני באתי מהמזרח התיכון, אבל כן, גם אנחנו באנו משם. תודה רבה שהייתם איתנו. עד כאן חיידק פוליטי להפעם. להתראות בשבוע הבא באותו מקום ובאותה השעה. עוד שומעים אותנו. מה אתה הכי אוהב לאכול? לחם עם חמאה. לחם עם חמאה וקצת מלח? פשוט כן, באמת. נכון? ועל זה אולי... בסוף. שואלים אותי באוזניה, אולי גם קצת...